לקראת פתיחת שנת הלימודים החלה עמותת חסדי נעמי במבצע לחלוקת ערכת חזרה לבית הספר לילדים נזקקים. הערכה מכילה תיקים ומכשירי כתיבה. ממש עד הפריט האחרון לקחנו בעלי מקצוע והדריכו אותנו שנשים כל מה שצריך בידו, שלא יצטרכו לקנות שום דבר בעזרת השם. גם שלחתי את הבנות שלי וגם הגעתי בעצמי, כי אני חושבת שזה דבר מדהים וזה חשוב, ובתור אמא ואם בישראל שגרה ורואה ושומעת את המצוקה, ואני יודעת כמה ילדים בוכים להורים שהם רוצים ילקוט חדש. אני כשהייתי קטן, גם ילקוט לא היה לי, בטח לא כזה וגם לא דומה לזה. לקחנו בשקית, שמנו לפנים את הסנדוויץ' והלכנו לבית ספר. המורה אומר, ילקוט, עטפת למחברות, איקס. תיק אוכל, איקס. פעם צריכים להביא ממחתה, גם היו בודקים את זה ממחתה, איקס. מפית לאוכל, הכל איקס. הייתי אצל חברה שלי שהבן שלה בא לאמא, אני רוצה ילקוט חדש, ואני מצטערת, תשתמש בילקוט שלך. ולי אמרה, את יודעת, ההוצאות של החופש של החיים, אנחנו לא עומדים בזה. והילד התחדן, הוא אומר, אמא, אני כבר עם אותו ילקוט 5 שנים, וכבר אני מתבייש מהחברים שלי. ואני חושב שזה דבר גדול, מצווה גדולה. מבחינת סדר גודל, כמה ילדים ייהנו מהילקוטים האלה? נראה לי שכמה אלפים טובים, כבר חילקנו, זה עוד מה שנשאר השיריים האחרונים, אבל כמה אלפים טובים ייהנו מהילקוטים. בסניף ירושלים שנפתח רק לאחרונה, יש כבר היענות רבה של מתנדבים אשר מגיעים מכל רחבי העיר כדי ליטול חלק במפעלי החסד של חסדי נעמי. ביניהם טלי ויינר, הנדסאית בעיריית ירושלים, אשר מגיעה באופן קבוע יחד עם ביתה. איך שמעת על חסדי נעמי? דרך חברה. חברה קרא לי לבוא להתנדב. אז אני באה כל שבוע עם הבת שלי. טלי, אשר מתגוררת בשכונת פסגת זאב, השוכנת בקצה המזרחי המרוחק של העיר, מגיעה לסניף חסדי נעמי שנמצא בגבעת שאול, מרחק של כ-40 דקות נסיעה. זה נותן לי המון כוח להמשיך הלאה עם החיים. אני אם חד-הורית, מגדלת שני ילדים לבד, וזה נותן לי כוחות אינסופיים, שאני עוזרת להרבה אנשים נזקקים שאין להם. אני עושה אריזות והיום אני מסדרת גם תיקים, וזה עושה טוב לעזור לאנשים שאין להם. ברוך השם, יש ענות גדולה שמתנדבים שבאים לעזור, אז אני רואה שגם הירושלמים הלב שלהם חם לעשיית חסד ולעזור ומה שידם מגעת.